טלנט סיסטם גאה להציג את הדור הבא באיתור וגיוס עובדים. אפליקציית גיוס ברשתות חברתיות. שער הכניסה שלך למאגר המועמדים הגדול ביותר. פייסבוק, לינקדין וטוויטר. אפליקציה ידידותית וקלה לשימוש. אפליקציית גיוס עצמאית עם יכולות התממשקות למערכות גיוס קיימות בארגון, המאפשרת ניהול ומעקב אחר פרסום המשרות והמועמדים. השימוש ברשתות חברתיות רק ילך ויעצים עם הזמן. בקרוב זאת תהיה הדרך היחידה להגיע לקהל היעד שלך. פרסום חכם וממותג של משרות הארגון ברשתות החברתיות המובילות. איתור מועמדים פוטנציאליים ויצירת קשר. ניהול משרות ומועמדים בהתאם לצורך. יכולת אינטגרציה עם מערכות גיוס קיימות. תהליך פשוט ומהיר של פרסום משרה ברשת חברתית אחת או יותר מאפשר לך למקסם את הפוטנציאל הקיים בעובדי הארגון שלך כשגרירים ברשת. השלב הראשון, בחירת רשת חברתית אחת או יותר בה תרצה לפרסם. בשלב השני מזינים את פרטי המשרה, הודעת הפרסום ברשת החברתית ותיאור מפורט של המשרה שיופיע בדף הנחיתה ממודעת הפרסום. אותו ניתן לעצב בהתאם לצורך. השלב האחרון הוא הפצת המשרה. במסך תראה את תצוגה מקדימה של הפרטים אותם הזנת. הרשת החברתית, המודעה, הכתובת ומלל דף הנחיתה. וכעת כל שנותר הוא לפרסם את מודעת הגיוס שתגיע לכלל המועמדים הפוטנציאליים ברשתות הנבחרות. האפליקציה מאפשרת לך נוכחות גיוסית אפקטיבית ברשת. באמצעותה תוכל לבצע איתור אקטיבי של מועמדים פסיביים וליצור עמם קשר. תהליך איתור המועמדים מתחיל בבחירת הרשת החברתית לביצוע החיפוש. הוא ממשיך בהזנת הקריטריונים לחיפוש. מילות מפתח, אזור, תחומי עיסוק. האפליקציה מאתרת מועמדים בהתאם לקריטריונים שהוזנו ומציגה רשימת פרופילים. הרשימה כוללת את פרטי הפרופיל של המועמדים שאותרו, שם, תמונה, הרשת ממנה הגיעו ופרטי פרופיל נוספים. באפשרותך לבחור עבור כל אחד מהמועמדים אם ברצונך להוסיף את פרטיו, לשלוח לו הודעה או לשייכו למשרה ספציפית. לאפליקציה יש עוד הרבה יכולות, אבל רצינו להמשיך להפתיע. להרשמה והתנסות ללא עלות, בקרו באתר שלנו.